מכן אנחנו הולכים להניף קטלבלים. קטלבלים, משקולית פעמון, אנחנו הולכים להשתמש בגרסה של 8 קילו, אוחזים בקטלבל עם שני ידיים וממקמים את הקטלבל בין הרגליים. הרעיון הוא להניף את הקטלבל בסיבוב מעל הראש. אנחנו מניפים, מגיעים למצב שהידיים ישרות ומגיעות עד מעל הראש בקו האוזניים ומורידים בחזרה את הקטלבל בין הרגליים. ההנפה מתבצעת על ידי משיכה וסיבוב. אין בהכרח צורך להשתמש בכוח בידיים. אנחנו הולכים להקפיד על נושא הידיים הישרות מעל הראש. ממצב שהקטלבל בין הרגליים, מניפים בסיבוב מעל הראש, ידיים ישרות ומורידים בחזרה למטה.